او زیوا او هدا او هدغا یسا پنا زیوا پنا او دا پنا هدغا. מה שמתנגד להשקפה המטריאליסטית שמה שקובע את החיים הם דברים עובדתיים, עובדות בשטח. לא נכון. מה שקובע את החיים זה הרוח, זה אידיאלים. מה שקובע במדינה זה לא הכלכלה והביטחון, אלא זה אמונה והרוח. מה שקובע באדם זה לא הגוף, אלא זה הנשמה. מה שקובע באומה זה לא אנשי המעשה, אלא אנשי הרוח הצדיקים. לא הכמות, אלא האיכות. כרך שאין לו 10 בטלנים, מסכת מגילה לא נקרא כרך. מה זה 10 בטלנים? רמב״ם, 10 אנשים שמוכנים כל רגע ורגע להתבטל מעבודתם ולהירתם לעבודת הקודש. אמנם יש פירוש שהם לומדים תורה יומם ולילה, שיהיה פירוש כזה. בלי זה, זה כפר. אשרינו שבארץ ישראל היום יש הרבה מאוד תורה. קום המדינה 400 תלמידי ישיבה, היום 130,000. אז התקדמנו, ברוך השם. סמוך לתלמיד חכם, ברכה. סמוך, אמר הרב קוק, לבריטים, הצהרת בלפור, אני לא בא להודות לכם, אני בא לברך אתכם. כי עם ישראל הוא תלמיד חכם שבאומות. אתם עוזרים לתלמיד חכם שבאומות, יהיה לכם ברכה. אחר כך, כידוע, הבריטים בגדו. מאמר של הרב ציודה, תיבות ישראל, הפסדתם את הברכה. האם ההשפעה הזאת היא השפעה גלויה, חינוכית, או השפעה סמויה? תשובה, גם. חינוכית, מדבר, מסביר, מרומם, מוכיח, מתקן, ואפילו בלי לדבר, רואים אותו, וזה מרומם את האדם. כמו שאמרו כמה עיתונאים שהלכו לראיין את הרב ציודה, ואמרו, לא הבנו מה שהוא מדבר, אבל עצם לראות אותו, זה רומם אותנו, הפך אותנו לאנשים אחרים. זה השפעה גלויה. ויש גם השפעה סמויה. בסוד חיבור הנשמות. כל נשמות כלל ישראל הן נשמה אחת. גם המין האנושי במידה מסוימת. ומה שקורה בנשמה אחת פועל על כל הנשמות. אפילו אדם אחד עשה תשובה, מביא גאולה לעולם, כולו, לעם ישראל כולו ולעולם כולו. זה, אפשר לקרוא לזה עריבות, עריבים זה לזה. אפשר להבין שהכל נשמה אחת מפוזרת בגופות. אם אתה חוטא, אתה מלכלך את כולם, עריבים. אם אתה מתקדש, מקדש את כולם. אדם נמצא סגור בחדרו, עוסק בתורה, במצוות, בקדושה, בטהרה, ביראת שמיים, זה עושה רושם על כולם. יצא מן העיר, פנה זיווה, פנה עודה, פנה הדרה.
كوشيا ألف نشارو يتسرق في ريفكا تشوفا خلص يش يبدل إن يش يتسرق في ريفكا بلوس يرى ياكوب وبلي ياكوب مدريكو لو بانا كل زيفا كل هودا كل هدارا زيفا هودا هدارا شلو روشم كوشيا لما لو نيمار على أبراهام ويتسراق ויצא, ויצא, גם כשהם יזו, יצא מחרן, יזה, פנה זיבה, פנה הודעה, זרה, תשובה, זה החידוש, ששם פשיטה, או החידוש הוא, שאף על פי שנשארו יצחק ורבקה, בכל זאת, אז באמת למה הוא יצא? הרי פנה זיבה, פנה, תשובה, מסירות נפש, צריך להקים את כלל ישראל. מה ההבדל בין זיווה, הודה ודרה? אומר המהר"ל, זיו זה חוכמה, זיו החוכמה, התורה זה האור, תורה אורה. שלום כיתה א', תורה אורה. זה זיוו של עולם. מה נשאר לנו? הודה והדרה. הוד מלשון הודאה. אתה צריך להודות לשם. אתה צריך יראת שמיים. כל זה במהר"ל. אתה צריך מידת הדין. לך השם הגדולה והגבורה, והתפארת והנצח והעוד. גדולה קו ימין, גבורה קו שמאל. תפארת קו אמצעי, נצח קו ימין, עוד קו שמאל. שמאל זה מידת הדין. מה שאתה חייב, אתה חייב. אתה חייב לקדוש ברוך הוא. ביטול היש מול הקדוש ברוך הוא. זה ההוד. לא במובן החיצוני, אדם הזה מלא הוד, כי יש לו כתר על הראש, יש לו בגדים מבריקים, ונעליים, זה הבלים, זה לא הוד. שקר אכן, הבל היופי. הוד והדר לבושה, אבל שקר אכן הבל היופי. זה הוד אחר, זה הוד של מידת הדין. זיו החוכמה, או מתנה אלוקית, עוד הודעה, חובה, ביטול העלול לעילה, הדרה כלפי חוץ, מידות טובות, מקרין, זה באמצע, זה הדר, הידור מצווה, הדר, הדר. עד כאן דברים ידועים. רמב״ם, מסילת ישרים, סוף פרק י"ט. פרק י"ט חסידות. חסידות זה אדם שכל מה שיש לו בראש זה ריבונו של עולם. אמנם עוד עיקר שני יש בכוונת החסידות. עכשיו אנחנו מסבירים איך הצדיק פועל. מה יש לו בראש? איך הוא משפיע? והוא טובת הדור, שהנה ראוי לכל חסיד שהתכוון במעשיו לטובת דורו כולו. כולו. ימין, שמאל, אמצע, צדדים. יש עוד סוגים, אשכנזים, ספרדים, תימנים, אתיופים. יש עוד סוגים. לכל הדור כולו. לזכות אותם ולהגן עליהם. והנה כתוב, אמרו צדיק כי טוב, כי פרי מעל עליהם יאכלו. מעל עליהם מעשיהם, כי כל הדור אוכל מפירותיו. וכן אמרו, היש בה עץ. תבדקו, מרגלים, יש עץ, אם יש מי שמגן על דורו כעץ. ותראה, שזהו רצונו של מקום. שיהיו חסידי ישראל
חסידי ישראל צדיקים מזכים ומחפרים על כל שאר המדרגות שבעם. יש צדיק במובן המצומצם במובן הרחב. פה זה במובן המצומצם צדיק, צדיק חסיד, אבל בשפה המדוברת צדיק זה גם חסיד וכו'. שיהיו חסידי ישראל מזכים ומחפרים על כל שאר המדרגות שבהם. שמדרגות יחפרו על עצמם, הם לא מסוגלים. והוא מה שאמרו זל בלוליו ומיניו, יבוא אלה ויחפרו על אלה, שאין הקדוש ברוך הוא חפץ באובדן הרשעים, אלא מצווה מוטלת על החסידים להשתדל לזכותם ולכפר עליהם. לזכות, להחזיר בתשובה, וגם לכפר עליהם, על הרשעים. בימינו אין רשעים, אבל אם היו. וזה צריך שיעשה בכמה דרכים. בכוונת עבודתו, עובד את השם וכמצווה, זה לא בשבילו. השכר זה בשביל כולם, כמו אחד בקיבוץ. וגם תפילתו בפועל. בפועל במילים של התפילה. דיינו שיתפלל על דורו. לכפר על מי שצריך כפרה, להשיב בתשובה מי שצריך לה, וללמד סנגוריה על הדור כולו. איך מלמדים סנגוריה? הרב קוק אומר באורות, אורות ישראל, פרק ד', זה מדע גדול. באורות הקודש הוא אומר, סנגוריה, האדם הזה רשע. הוא רק רשע? רק? הוא לא עושה דברים טובים גם? פרופורציה. ב', גם הדברים הרעים שהוא עושה, זה לא מתוך כוונה רעה, הוא מבולבל, הוא חושב שזה טוב. וכבר אמרו זל על הפסוק, ואני באתי בדבריך, שלא חזר גבריאל ונכנס לפני מן הפרגוד, אלא כשלימד סנגוריה ישראל. ריבונו של עולם אמר למלאך גבריאל, מידת הדין לא רוצה לראות אותך. לימד סנגוריה, כנס. וגדעון נאמר לו, לך בכוחך הזה, לפי שלימד סנגוריה אל ישראל. כי היו לנו הרבה צרות נוראות. למה? וכל אחד מבין. חטאנו, חטאנו, חטאנו. אבל גדעון זה לא מה שאומר לקדוש ברוך הוא. הוא אמר, זה עם ישראל, תציל בבקשה. ולא הקים ועדות חקירה ויגיע די. אתה לימדת זכות, סנגוריה, אתה תהיה מנהיג. כי אין הקדוש ברוך הוא אוהב, אלא למי שאוהב את ישראל. וכל מה שאדם מגדיל אהבתו לישראל, גם הקדוש ברוך הוא מגדיל עליו. ואלה הם הרועים האמיתיים של ישראל, שהקדוש ברוך הוא חפץ בהם הרבה, שמוסרים עצמם על צונו, ודורשים ומשתדלים על שלומם וטובתם בכל הדרכים, ועומדים תמיד בפרץ, בפרץ, להתפלל עליהם, לבטא גזרות קשות, לפתוח עליהם שערי ברכה. למה זה דומה? לאב שאינו אוהב שום אדם יותר ממי שהוא רואה שהוא אוהב את בניו אהבה נאמנה. והוא דבר שהטבע יעיל עליו. והוא עניין כהן גדול שאמרו עליו, שהיה להם לכהנים הגדולים בקש רחמים על דורם ולא ביקשו ביקורת. וכן אמרו, ההוא גברה, דח לאריה ברחוק תלת הפרסה מלד רבי יהושע בן לוי. אדם שאכל אותו אריה במרחק שלוש פרסאות מאיפה שגר יהושע בן לוי, ולא ישתאה אליהו הנביא בעדי תלתה יומה. ואליהו הנביא לא דיבר עם יהושע בן לוי שלושה ימים. מה הבעיה? אם היית באמת אוהב אותו, מתפלל עליו, סנגוריה, זה לא היה קורה. הרי לך חובה מוטלת על החסידים לבקש ולהשתדל על בני דורם. כלומר הצדיק, מה שיש לו בראש זה לאהוב את האומה כולה. הצדיק האמיתי, לקט מתוך כתבי יד של מרן הרב קוק, ערך רבינו הרב צודה. כנראה רובם כבר נתפסו מאז וזה. כל מה שגדולה גדולה, תעופת הקדושה של הרצון הקדוש של הצדיק האמיתי,
car poelet nishmato arve le tovat al haolam kulo. וכל הברכות והטובות שהוא מצייר ברעיונו, וקל וחומר שמבטאם בשפתיו שיבוא לעולם, מגלים הם את פעולתם לטובה בגניזה, אשר תגלה בחזון לנאמני רוח, הדביקים באמונת רועי ישראל בתכונתם התמימה. זה אותו דבר שכתוב מילת ישרים, אבל בשפה של הרב קוק. ומסילת ישרים זה אותו דבר שכתוב ברש"י. אבל בשפה של מסילת ישרים. ומה שכתוב ברש"י זה מה שכתוב בתורה. עיקר עבודתו של הצדיק היא להיות חפץ בתוכיות נשמתו ובהתגלות הצדק בכל העולם כולו. להיות חפץ באמת בתוכיות נשמתו ובהתגלות הצדק בכל העולם כולו. הצדיק האמיתי חושב תמיד לטובת כלל המציאות, ואיננו מוריד את עצמו מהמחשבה הכללית הגדולה משום מניע שבעולם. הוא מיישב תמיד את כל הסתירות הנמצאות על מחשבה גדולה זו. סתירות, כי כתוב שרשע צריך להתנהג ככה, רשע צריך לאהוב. הוא יודע לפתור כל הסתירות. ועל ידי החישובים הללו מעלה הוא את המציאות בכללה, בכללו, לעילוי גדול מאוד. הצדיקים הגדולים מרגישים תמיד בליבם את הצער של כל העולם כולו, שהוא מצטער הרבה בכללותו על כל קלקוליו. וכל החיים, וכל האדם, וכל הפרטים, הברואים, שרויים הם בצער גדול מפני הקלקולים שקדמו. והנקודה יותר שורפת שבתוך צער זה הוא הצער הגדול של כנסת ישראל. שאין חקר ושיעור לגודל צרתה ומכאובה, ואין קץ ותכלית ליסורים החומריים והרוחניים של הגלות. ומתוך עומק הצער הזה, המושרש בלבבם של זה הצדיקים, הם נדכאים עד אין שיעור וערך, ומתוך דיכאותם אינם מקבלים שום שמחה ושום תנחומים מכל דבר שבעולם. כי כל מיני שמחות שבעולם, אינם מספיקות כלל להפיג את הצער הגדול הזה. ומתוך שאי אפשר כלל שיסבול אדם יגון נורא כזה שבתוך לבבם של צדיקי אמת מפני צער העולם וצער השכינה שהיא כנסת ישראל, על כן הם מוצאים תנחומים בשמחת השגת התורה. בנועם השם שאין שיעור למתקו בשמחתו, ורק על ידי אור שמחת השם מופג הצער היום השרוי תמיד בנשמתם הקדושה. אבל מפני ריבוי הצער לא יוכל שפע אור השם לנוח בלב בקביעות. על כן מתחלב המצב הנפשי של הצדיקים בכל רגע. פעם גובר רוח השמחה ופעם גובר רוח הצער והיגון על צער העולם וצערן של ישראל. אבל מפני שסוף כל סוף כל הצער יהפך לשמחה, והכל הוא לתכלית טוב ועליון לאין שיעור. על כן כוח השמחה גובר הוא על כוח הצער, ובכללות הצדיקים שרויה, ובכללות הצדיקים שרויים בשמחה תמיד. על אף שגדל גדול כוח הצער שבלבבם. לפעמים יש שאין הצדיק מכיר במעלתו, ונדמה לו שהוא שרוי במראה שחורה רגילה, ובאמת אין זה כי אם מה שהוא מצטער בצערו של עולם, ובזה הוא מזכך את העולם הרבה מאוד. ולפעמים הצדיק מלא מכשולות ופגמים רבים לפי חשבון נפשו, והכל הוא כדי שיהיה נקבע יפה בלבבו הצער של העולם, ושיהיה משתוקק לתיקון העולם כולו בשמחה גדולה והרחבת הדעת. בנחת ובשלווה, כראוי לעולם שברא אותו האל הטוב, שהוא צריך להיות מלא טוב. הצדיק שהוא מתערב עם העולם, איננו יכול לקחת משל מן העולם, לומר שיחיה הוא כמו שהם חיים. כי דווקא נפשות המוניות, יש להם איזו איתנות מיוחדת, על המוסר הרגיל, גם בלא המדרגה העליונה של התלהבות אלוקית.
يتسيب ايش بغوتا كودش انا شما ها اوفيا ميت نودد و ان اوفيا كبوة و مدرقا نمخازات خسيرا الى صديقين مجدولين و مخاخين لخيوت دفكا בתוך האור הגדול שאיר היטב בנשמתם, ובזה הם זוכים ומזכים. עד כאן לקט מתוך כתבי יד של מרן הרב קוק, ערך רבין הרב סביבה. ומכאן, מתוך הספר, אורות הצדיק. לקט. מעניין. בעילום שם. ליקט מקורות דן סתר. הרב דן סתר הוא ערך לי כמה ספרים, כגון הפירוש על הסידור, אולי עוד. כתבתי הסכמה. אם כן, הוא אסף. דברים, כל הספר על הצדיק. כמובן לא נקרא כל הספר. גם של הרב ציודה קראנו רק שלוש פסקאות. עמוד 62. לקוח משמון הקבצים ג' קב. נכנס באוזן צדיקים לפעמים קול קורא. קומו צדיקים, עסקו בתורה, לחזק את כוחה של כנסת ישראל, להוסיף אור בנשמתה הכללית, כדי שתתחבר עם דודה, מלך עולמים, מלך הכבוד, מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, בנועם עליון וחיבת ידידות, בגדולה ובגבורה, בתפארת קדושה ומלכות. והצדיקים מוצאים בלבבם אומץ עליון, מרגישים בקרבם רוח גבורה, נעזרים בימית השם רוממה, מקימים את סוכת דוד הנופלת, מרימים אותה להיות עטרת תפארת בראש המלך הקדוש השם צבאות שמו. שמונה קבצים, א' ש"ט. חובה גדולה היא על הצדיקים להתעסק תמיד בלימודים ושירות המעוררים את התענוג העליון, כדי שיהיו תמיד מדושני עונג, ומעונג שלהם יימשך שפע עונג על כל העולם כולו, על כל בחינה של כל בריאה, לא רק בן אדם, כפי מה שיכולה לקבל. ומרוב העונג המתמשך, מזיו הנשמה הקדושה של צדיק העליון, פן הזיבה, הזיו, בעל השגה בהירה, יימשך נועם של אהבה בכל ישראל, ואהבה פנימית לכל טוב, וימחקו כל תווי הקטגוריות מכל פנים, וממילא תשתתק החוצפה ולא תוכל להרים ראש, וכו' שמונה קבצים, ד' ע' ה'. אין שום אדם יכול להבין את עומק הנשמה של האצילים הגדולים, אנשי השמיים, שחיי הרוח הוא כל תוכן חייהם. אגב, יש מה שנקרא תנ״ך בגובה עיניים. תקנו להם את הספר הזה, בסדר? סוברים העולם שהם הצדיקים, אריסטוקרטים, אוהבי עצמם, או בטלנים ואצילים, בשעה שכל העולם כולו נהנה מאח מאורם. ואין אוהבי עבודה ואוהבי אדם ומשתתפים בחיים שכל השפלים במעמד כמותם. ומתוך שהם יודעים את ערכם ואת ערך חייהם לעולם, הם מכירים את האחריות הגדולה שיש עליהם בשמירת מהותם, כישרונם וכבודם. פסקה הבאה. עיקר עבודתו של הצדיק הוא להיות חפץ באמת, קראנו. קובץ א' ת'י"ז. הצדיקים הגדולים מלא אהבהם, ואהבתם הגדולה אינה ראויה שתמלא כל דבר, כי כל הדברים שבעולם קטנים הם לעומת חוש אהבתם. הם אוהבים יותר ממה שאפשר לקלוט. אין דבר שיוכל למלא את אהבתם. ר"ד. האדם צריך לחלץ תמיד ממסגרות אב הפרטיות הממלאות את כל מהותו, עד שכל רעיונותיו סובים תמיד רק על דבר גורלו הפרטי, שזהו מוריד את האדם לעומק הקטנות, ואין קץ לייסורים גשמיים רוחניים המסובבים מזה. אבל
صغير شي ديال ما خشافته غير سونو في صدري انت تعرف نتوني من الكلالوت الكلالوت اكل الكلالوت اولام لادام الكلالوت اسرائيل وكل يكوم ומזה תתבסס אצלו הפרטיות שלו בצורה ראויה. התביעה הזאת להיות תמיד נתון ביסוד הכללי, בצרור עד אל אלה דבחיי כל ה... הוא יסוד נשמת הצדיקים, המתהלכים לפני אלוהים ומתענגים על השם. המבקש זין רשת, המבקש את האלוהים תמיד, מי שחש בנשמתו תביעה פנימית לאור השם לצמאון אלוהי, יעוז וישמח במתת גורלו. ידע שאהבתו וצמאונו הקדוש איננו בעבור עצמו לבדו, אלא בעד כל העולם כולו. כמובן, כל הפסקאות האלה הן אוטוביוגרפיות. קל וחומר אלף מונים יצחק יעקב אבינו. אלא בעד העולם כולו. ובכל עת יכוון לזכות את אחיו. איתו, את עמו, את דורו, את כל הבריות וכל העולמים כולם, והתגבר בקדושת רעיונו. הצדיקים שהם מלא אמונה, שגאונות האמונה היא עומדת בהם בגדולת חיי אבות תפארתה, הם נתונים בעולם כמאורות ברקיע השמיים, ככוכבים לעולמי ועד. להופיע בגדולת קדושת פר האמונה האלוקית הבהירה אשר בנשמתם המשכלת על פני כל העולם כולו, ולהאיר אור אמונת אלוהים השם אמת בכל חדרי הלב והנפש של המון רבה, לחיותם, להקימם על עמדם, להצליחם בחיי העולם הזה ובחיי העולם הבא, לפאר, להדר את כל העולם כולו, את כל העולמים ואת כל הבריות, בפאר הדר הוד קדושת בהירות האמונה. אמונה העליונה. המחשבות ג' שס"ז. המחשבות של הצדיקים, מרבה השלום בעולם, המדברים טוב על כל בריאה, הן מבשמות את הנשמות כולן, מפני שהן מתערבות בסגולתם עם כולם. והעירוב השכלי הוא רק תוצאה מהעירוב הממשי. אותו המתק והנועם וכו'. ג' קס"ב. כל מה שאדם מתעלה יותר בצורתו הרוחנית, מרגיש הוא יותר את הערך הגדול של הרבים. הציבור מתחיל להיות חי בתוכיותו, בלבבו, ועומק רצונו, הוא מרגיש את הצרכים הרבים של הציבור, את גודל הערך של החיים המפעמים בכללות הציבור, ועומד כולו לעיני רוחו כדמות חטיבה אחת. הוא מרגיש את המציאות הממשית של הציבור, ומתמלא אליו אהבה וכבוד אין קץ. ואז הרי הוא מתעלה להיות מנהיג ציבורי אידיאלי. מחשבותיו מתקדשות בקדושת הרבים, ומוסרו מתעלה להיות צדיק לרבים. ואור נשמתו מתחילה להאיר בקדושת אורו של משיח. וכפי מה שהחשק להיטיב מתגבר בו, על ענייני החיים המוגבלים ותוכניהם, כן, יותר ויותר עולה רוחו ומתעלה וכו'. זה מהמחברת. קראנו. א', תק"ס. צריך לצפות תמיד לישועת הכלל היותר גדולה, שהיא עליית העולמות, והנשמות כולם תלויות בהם, מעמקי ערבתו על ידי עליית האדם. מדלג. א', ת"ד. הצדיקים המופלאים שאין העולם הזה תופס אצלם מקום מצד גבוליו, שפלותו וצמצומיו, דווקא הם מוקירים את העולם ומכבדים אותו, מפני שהם רואים בו עולם עליון, זיו טהור ממקור החיים, ויופיו וטובו מתעלה בעילוים גדולים.
והרגשת הנועם והיופי שבו מתגדלת אצלם בגודל של קדושה ועדינות עליונה. וחושיהם הרוחניים וכולו מתגדלים. א' תסך. חכמי לב מכירים באמת את האפסיות של העולם הזה וכולו. ומתוך שהם מסתכלים שכל ההוויה המשך אחד יש לה, ממילא נעשה עולם הזה גם הוא מפואר אצלם. ומתוך כך הם דורשים לתקנו ולשכללו, ומזה יבוא הרצון של התרבות והשכלול של העולם הזה. בית רש כבב, אף על פי שסדרי עולם ומנהגיו ונימוסיו מנגדים הם את הופעה אדירה של רזי תורה מכל מקום. רזי תורה זה עליון והעולם זה נמוך. מכל מקום מתגברים הצדיקים על כל, והם חיים את חייהם על פי סוד השם לרעיו בשלמות גמורה, והעולם כולו משתבד להם באמת שיעבוד פנימי גם בעת האלם. וסוף הכבוד הממלכה הרוחנית של צדיקים עומדים לפני השם תמיד לבוא בכל הדר גילויה. והצדיקים עצמם מכירים שבאמת העולם בכל נימוסיו שנראים כל כך מתנגדים לאורה העליונה האלוקית ותביעותיה הנצחיות, הם באמת מסעדים ותומכים לה, סמוכים עליה, וכל אומר כבוד בו. ג' שי"ט. האדם שנשמתו מהירה בקרבו, מוכרח הוא להתבודד הרבה. החברה התדירית של אנשים אחרים המגושמים על פי רוב נגדו גם ברוחניותם, מעממת את אורה הבהיר של נשמתו העליונה, מתוך כך פעולתו החשובה מתמעטת. ובמקום הטבה שיכול להיטיב לחברה על ידי התבודדותו והרחקתו ממן ברוב הזמנים, שגם אז יש היחס הרוחני לא ייפסק, ונגד פניו יהיה כל הדור כולו להתפלל בדם, לצייר את עילויים, את אוצר הטוב שבהם, גם כשהוא סגור בחדר. אז זה הוא חושב. ג' שס"ו. ההתגברות הרוחנית העליונה מחזקת את התכנים המעשיים ומגברת את ההתעניינות בעולם ובחיים וכל אשר בם. ג' ע"ט. יחידי הסגולה חושבים מחשבות וגדולי האידאלים המפותחים צריכים הם להתקרב אל ההמון בהתקרבות של ענווה. כלומר לדעת שלא רק להיטיב ולא להשפיע עליו, הם באים כי גם ללמוד ממנו. קבל את האמת ממי שאמרה. לכן, מה שרש"י מביא, שיציאתו של צדיק עושה רושם, זה לא מליצה. אשרינו שבא מישראל היום, יש הרבה צדיקים, ברוך השם. כל הדורות היו הרבה, וגם עכשיו יש הרבה. הרב זוסמן, תלמידו של הרב חרל"פ, אמר על הרב קוק שהוא ייסד ישיבת מרכז הרב, והוא שמח שיצאו תלמידי חכמים, אבל לא יצאו מהישיבה קדושים. אני לא מאמין שהרב קוק אמר את זה. זה לא כתוב בשום מקום. והרב קוק לא התבטא בצורה כזאת. והרב זוסמן לא הכיר את הרב קוק, הוא היה תלמיד של הרב חרל"פ. ודאי, ישיבת מרכז הרב ובנותיה יצאו לא רק תלמידי חכמים, אלא גם צדיקים. יצאו, יוצאים ויצאו. אשרינו שזכינו ללמוד תורה. גם בית מלחמה, מי שיושב פה ולומד תורה, מרעיד את השמיים בלימודו, הוא מביא בנתיבים סמויים עוז, גבורה, שמחה, טהרה לכל כלל ישראל.
صغير كل هذا بلو مار ما تأيي وما ساي وما سيابو تاي أبا بصغير كل صغير في آخر بليا أتكن